שלום ג'ורג'ה, מה העניינים? שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי 4 באוקטובר, אני מקווה שראש השנה עבר עליך בנעימים. ג'ורג'ה, את רוצה להצטרף? בואי. בואי. בכל מקרה, היום יום של ירח בעקרב, הוא צמוד ג'ונו בבוקר, זה מדויק בשעה 14 אחר הצהריים, זאת אומרת שהיום הזה הוא יום נהדר לחוות ביחד עם משפחה, ביחד עם אנשים שאנחנו ביחסים קרובים איתם. זה יום שיכול להפוך להיות טיפה אינטנסיבי מדי, ולכן אנחנו צריכים לשים לב לזה ולשמור על זה בפרופורציות, ולא להיות דרמטיים מדי, כי הירח בעקרב יכול לעשות אותנו דרמטיים מדי. יש משולש לחירון בשעה 5 אחרי הצהריים, שזה מצוין לפתירה של בעיות שהיו כבר קיימות שם קודם, אבל יש גם 150 לאורנוס שעושה אותנו פחות סבלניים מהרגיל. אנחנו צריכים לשים לב לא לצאת על אנשים, כי הפתיל שלנו יכול להיות קצר אחרי הצהריים ולקראת הערב. ויותר מאוחר, כבר בלילה, החל משעה 8 בערב, השמיים נרגעים שוב, יש משולש לווסטה, משושה למרקורי, זמן שבו אנחנו יכולים לתקשר את הרגשות שלנו בצורה נהדרת. אנחנו צריכים לשים לב לא להיות נחרצים מדי באיך שאנחנו מתבטאים, אבל חוץ מזה אנחנו מסוגלים לתקשר ולקבל אינפורמציה גם כן בצורה נהדרת, וזה יכול לעשות את זה ערב מעניין במיוחד עבורנו. אם אנחנו עושים איזושהי פעילות אינטלקטואלית או תרבותית, זה יכול להיות מצוין. השמש עדיין במשושה לשבתאי, דווקא ימים שאנחנו יכולים לקדם דברים בנושאים של עבודה וקריירה, אף על פי שחופש. וונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה שלנו, במשושה לפלוטו, זה אומר שכל עניין מערכות היחסים והאהבה הופך להיות טיפה אינטנסיבי ודורשני יותר, אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו צריכים יותר טוטליות במערכות היחסים שלנו. חשוב שנעזר בעצות של אנשים ולא נעשה לבד, וחשוב ככה שנקבל פרופורציות מסביב, שנהיה כמה שיותר אובייקטיביים ולא נשקע בתוך העולם הרגשי שלנו, כאשר אנחנו באים ורוצים לשנות דברים במערכות היחסים שלנו. עד כאן להיום, שימשיך לנו חג שמח, תודה רבה שהקשבתם, 10 ימי תשובה לפנינו, יאללה, בואו ניקח את זה בשתי ידיים ונשתפר ונשתנה. כאן בועז פיילר וג'ורג'יה, מוסרים לכם שוב חג שמח, שנה טובה, גמר חתימה טובה ולהתראות.